אתה מוצב? איפה? משתמש של השידור חי. אני שומע לך משהו? כן, אני בדיוק מתקן את זה שזה ייראה כמו שצריך. מי זה אספי? אספי זה איזה מישהו מהקיבוץ. למה? מה הבעיה? לא בעיה. רוצים גם בתגורה שם, בעלמים, לעשות את זה בעיניי. אז שלחנו שזה יהיה כזה. אם זה גם אחלה. זה מתכסף.
אני מבקש מהאנשים להתקרב. תקחו לסיבי, הוא חייך על זה. תודה. קצת בעייתי. אפשר לקרב אותו? נראה לי שאז הכבל לא יעבוד. להביא לזה איזה משהו שנשים את זה על זה. אני יכול להגביר אותו. השעיה בן מלאל אומר, תסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. גם מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה תיתן דין וחשבון. מאין באת מטיפה סרוחה, ולאן אתה הולך למקום עפר רימה ותולע. ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, לפני מלך והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, ויבא להשיב אפו ולא יעיר כל חבטו. קדיש. אנחנו נאמר כמה דברי פרידה. אני מזמין את שרה ג'יין לנצמן לסקירת הקיבוץ וחברה קרובה. סטיבי, מי רופא לשבורי לב? סטיבי, הלב שם שבור ומפורק לרסיסים. אנחנו מנסים לנשום ולא מצליחים. אנחנו כואבים ועצובים, תורסים את הראש ולא מאמינים.
לא תופסים את מה שקרה. מי היה מאמין שאני אעמוד פה ואצטט את המילים של ג'יי מהלוויה של ליטן. לעמוד כאן ולומר דברי פרידה לסטיבי משימה בלתי אפשרית עבורי. אבל בחודשיים האחרונים מאז שמחת תורה למדתי שבעצם אין כזה דבר משימות בלתי אפשריות. וכמו שלא לימדו אותי בקורס מזכירים איך לנהל קהילה בגלות בירמיתניה ועדיין איכשהו מוצאים את הדרך לעשות זאת, גם לא לימדו אותי איך נפגעתי מהחבר, האח הרביעי שלי, השכן שלי יותר מ-25 שנים, אפילו אבא שלי, ומחבר הקיבוץ האהוב של כולנו. ועדיין איכשהו אני למצוא דרך לעשות זאת. אתגר הרבה יותר קשה וכואב מהובלת הקהילה בינינו. לעמוד כאן ולהיפרד ממך סטיבי, לעמוד כאן ולהגיד בכל רם כמה איש טוב ומיוחד היית, כמה נתגעגע אליך. זה המעט שאני יכולה לעשות למענך, אחרי כל מה שהענקת לי ולקיבוץ במשך כל כך הרבה שנים. אני עומדת פה על תקן הדוברת מטעם המשק, אבל אצל סטיבי אי אפשר להפריד באמת בין המשק לאישי. אצל סטיבי כל דבר נעשה עם כל הלב, במסירות אין קץ ובלב שלם, עד שכנראה אותו הלב לא יכל לשאת ולהכיל עוד. מרוב שהם רבים, אני לא זוכרת את כל התפקידים שסטיבי מילה במשק, והם אני רק חלק מהם. מרכז ועדת בנים, מזכיר שיפוטים, מרכז ועדת חברים, מרכז ועדת שמחות, סדרת תורניות, אחראי פסולת, וצוות חנייה בטוחה, כל עוד לא חונים בכביש הפנימי. ואחרון החביב, וכנראה המשמעותי מכולם, הרפת. הרפת, לה הקדשת את מרב זמנך, מרב תשומת הלב שלך, מרב האנרגיה שלך. הרפת שאתה שיקמת כמו ידיך בחודשיים האחרונים, הרפת לה הקדשת את חייך. וכיאה למשפחת מרקוס, את כל הדברים האלו תמיד עשית, עם חיוך על השפתיים, בצחוק מתגלגל, מתוך אהבה ואמונה בקיבוץ הלאומי. הבית שלך בארבעת העשורים האחרונים, הבית שלך לתמיד. אצלנו באנגלים של גרעין יתר, האנגלים הצעירים, תמיד התבדחנו על איך שבלוויות אומרים דברים כל כך טובים על כולנו. צחקנו, מה יגידו עלינו? אם גם עלינו יגידו את כל הדברים הנפלאים האלה. זאת בדיחה עם תאריך, אבל בלב שבור, כבר עכשיו אני נאלצת לפרוע את השטר. ומה אומר? לא משנה כמה אנסה, לא אוכל לסכם מה היית בשביל כל כך הרבה אנשים, בעלומים ומחוץ לעלומים. לא משנה לאיפה הגעת, או באיזה גיל היו האנשים שלך, כולם התאהבו בך. כולם ירגישו בנוח איתך, כולם צחקו איתך וחייכו בזכותך. מנש, אין מילה טובה יותר לתאר אותך. סטיבי, היית איש ישר כסרגל, איש עם ערכים, איש של מעשים. כשהיה צריך לקדם משהו, פנינו אליך. וגם אם בהתחלה לא הכי התלהבת, תוך זמן קצר, כבר למדת הכל בקשר לפרויקט. נהייתם מומחה והתחלת להשקיע ולא מרצחה בתשומת לבך. ולא משנה אם מדובר בלימוד תוכנה חדשה לניהול בריאות העדר ברפת. אסתר, עינב, עמית, עדן, ודוש היקרים, משפחה וחברים. אנחנו בעיצומם של ימים מאתגרים שלא חשבנו שנאלץ להתמודד עמם באופן הנוכחי. על אף שאנחנו שבעי סבבים. מטבע הדברים נכנסנו לסוג של כוננות נפשית על מנת להתמודד עם המציאות הקשה.
אבל לאסון הזה מצאנו את עצמנו לא מוכנים בכלל. סטיבי, אתה בנינו מאומץ מזה כ-40 שנה, ומאז נשמר קשר מיוחד בין המשפחות. הגעת אלינו אלם חמד צעיר וחרוץ עם חבריך מהגרעין האנגלי, כשהעברית לא ממש ברורה בפיך. אבל אתה לא ויתרת. הצטיידת בפנקס קטן, ומדי יום רשמת בו 6 מילים חדשות בעברית. אותן שיננת וזכרת להפליא. וכך השארת את אוצר המילים שלך. נעצת מטרה, המשכת בהתמדה, בסבלנות ובנחישות, התכונות שכל כך אפיינו אותך. עם הסבלנות הזו ליווית את חבריך לגרעין לחתונתם. אתה לא מיהרת. מכוון מטרה, למצוא את הטובה ביותר עבורך. וכך, יחד עם אסתר, הקמתם משפחה לתפארת. הזוגיות שלכם הייתה חיננית לעין ולאוזן. אהבתי את הדולי שלך, אולי אני לא אומרת את זה נכון. בה פנית לאסתר, והיא השיבה בדארלינג. מכאן הגיעו 4 ילדים נפלאים, המוכרים בכל הקיבוץ, כילדי משפחת מרקוס, המחונכים בעלי לב זהב. ובחיוך היה בך שילוב יפה של מים גבוהים עם אש של עשייה חיובית למשפחה ולקהילה. נרתמת לכל כך הרבה תפקידים ועלומים. קשה הפרידה ובלתי נתפסת. נוח בשלום על משפחתך, והיא מליץ יושר למשפחתך ולעם ישראל. אבי פריימן, חבר ומנהל הלכת. סטיבן, רפתן וג'נטלמן. ביום ראשון, ירד הערב על הלומים העזובה, התאספנו קבוצה קטנה של חברים להדלקת נרות של חנוכה בבית הכנסת שממש חיכה לנו. רפי ביקש ממני להדליק נרות. עניתי לו, היום סטיבי ידליק, מחר אני. סטיבי, היום אני מרגיש שזה סוג של פרידת כבוד שזה חטרם לכתך, אני מוביל את דרכו של גורל. למעלה מ-20 שנה אנחנו ביחד מובילים את הרפת לעשייה והצלחה. אתה בתפקידך כאחראי תפעול ובריאות, ואני בניהול. שנינו משוגעי סדר וניקיון, וזה בלט בשטח. אתה עם הפנדנטיות שלך והנימוס האנגלי, התחבבת על כל הספקים, הווטרינרים וכל מעגל נותני השירות ברפת, שהמומים מלכתך. צוות קטן כמו בהלומים, בו שנים היינו יעקב, אתה ואני, זה סוג של בניית משפחה. לא מעט ימים היינו יותר שעות ביחד מאשר עם המשפחה הגרעינית שלנו. הכרנו אחד את השני כזוג ממש. גם אם לא תמיד הסכמנו, תמיד בסוף עשינו הכי טוב. בתקופה האחרונה נהנינו שנינו מאוד מהיצירה שבנינו. מתחם מכון החליבה החדש. כל רגע בעבודה היה הנאה צרופה. הכל היה מושלם. המקום נבנה ותוכנן עם הנדסת אנוש לרווחתנו ולרווחת הפרות. ואכן טיפסנו בתוצאות המקצועיות ויכולות לעשור. בחודשיים האחרונים, את ענן כבד אפור ירד על ארצנו בכלל וקיבוצנו בפרט, קראו לנו ברשת דברים קשים. יצירתנו הושחתה. היה קשה מאוד לשנינו.
אתה החלטת היום אחרי להגיע לרפת ל5 ימים בשבוע, וביחד עם אסף ועומר הפעלתם את הרפת למופת. הרפת שניזוקה הכי קשה בעוטף עזה, מתאוששת הכי מהר, ולך יש חלק מכריע ומרכזי בזה. שבוע שעבר חגגנו לך יום הולדת ברפת, ביחד עם המתנדבים החמודים שלנו שהפכו בינתיים לשכירים לתקופה קצרה. שמחת איתנו כל כך כששימחנו אותך. בלילה שבין ראשון לשני נדם לבך. לך, אסתר, הילדים, עינב, עמית, עדן וטושי, וכל המשפחה, תנחומים מאוד מקרוב. נוח לך בשלום חבר, הבט למערב, אל השקיעות שכה אהבת לצלם, הבט למזרח, אל הזריחות של הבקרים המוקדמים ברפת, והבט לצפון, אל הרפת שכה אהבת. תחסר לי מאוד, חבר יקר. אסף בן אריה, ביום שני, קצת לפני 6 בבוקר, אבי, מנהל הרפת, אלון הווטרינר ואני היינו מופתעים. סטיבי לא הגיע עדיין, וזה חריג. הרי בשעה הזאת אתה תמיד כבר בעיצומה של העבודה. כשלא ענית להפתעה דאגה, ואבי יצא במהירות לביתך. ובינתיים ברפת, כמו ברפת, הזמן לא עוצר. קולבים, מאכילים, מטפלים. הידיעה הקשה נחתה לנו באמצע שגרת הבוקר, שאתה היית הציר המרכזי שלה. היית ודאי שמח לדעת שנייר ההנחיות המפורט והמסודר שהכנת מבעוד יום, כמו כל יום, בוצע במלואו. טיפולים, מעברות, קשירות, בדיקות. לא מחסיר פרט, לא שוכח כלום. כזה היית, קפדן, דייקן ומסודר. וזה שהצלחת לסבול בלגניסט כמוני, זה הישג בפני עצמו. עד לפני כחודשיים בכלל לא הכרנו. אבל מאז שנפגשנו הפכנו לחברים. עבדנו יחד ימים ארוכים ומאתגרים בשיקום ותפעול הרפת, כאשר רוב חבריך, חברי הקיבוץ, נאלצים בשל הנסיבות הקשות לחיות הרחק מן הקיבוץ. היית אתה מהראשונים לחזור הביתה. אולי בגלל הצורך שלך לעשות ולפעול ולא לשבת בתל, ואולי בשל האחריות הגדולה על ההווה והעתיד של הרפת, שהייתה מפעל חייך למעלה מ-20 שנה. בימים הראשונים הכאוס ברפת היה גדול. ומרגע שהגעת, היית עוגן של ניסיון וידע שהיו חיוניים בהתמודדות עם האתגר. העניינים התחילו להתייצב. פתאום יש תשובות לשאלות, יש בעל בית שמכיר כל פרט מקצועי וטכני ברפת, שזוכר הכל ושם לב להכל. הסיפור המרשים של התאוששות הרפת בעלומים כבר סופר ועוד יסופר, לך סטיבי היה חלק מרכזי ומכריע בסיפור הזה. וגם בתוך עומס המשימות שמילאת ברפת בתקופה המורכבת הזו, מצאת זמן לתחביב הצילום שאהבת, ומדי כמה ימים שלחת לי תמונת וואטסאפ, בעיקר של זריחות ושקיעות מריבות ביופיין, שהיו ניגוד חריף לקולות המלחמה שלא פוסקים כאן לרגע. בתוקף הנסיבות הפכת גם למסביר ומדריך לצוותי התקשורת הרבים שפקדו את הרפת, שם גם נחשפתי לחוש ההומור המשובח שלך. בשלב מסוים כבר התחיל להימאס לך מזה, אז אמרת שמי שרוצה לראיין אותך, חייב לבוא עם בקבוק וויסקי. וכשמבקר אמריקאי קולני ירד מהרכב שלו ושאל בקול, מישהו פה speak English, אז אתה ענית לו בחיוך ממזרי, I speak English, you speak American. אחד התנאים להצלחה של רפת זה צוות יציב. החודשיים האחרונים היו רחוקים מאוד מכך. ישראלים טובים מכל רחבי הארץ הגיעו לסייע, כ-50 איש בסך הכל. חלקם באו לכאן לחלוק לך כבוד אחרון. את כולם היינו צריכים ללמד לחלוב, וגם לדאוג להם למזון, ללינה ולשאר הצרכים. גם למשימות האלה היית מחויב ודאגת לכל מחסורם. ובימים האחרונים התגבשה ברפת קבוצת עובדים צעירים קבועה וחביבה. אתה, סטיבי, היית להם מדריך במקצוע הרפתנות, ולא פחות מזה חבר ואפילו קצת הורה. לפני מספר ימים חגגו לך בהפתעה יום הולדת 62. היית מאושר, למרות שלא היה ויסקי ונאלצת להסתפק ביין. ועכשיו גם הם פה איתנו וגם הם נותרו קצת מיותמים. הייתה לי זכות גדולה להכיר אותך, לעבוד לצדך תקופה קצרה,
אבל משמעותית ואינטנסיבית, שנקטעה לפתע, וההלם והכאב גדולים מאוד. בנו שלום איש יקר, תחסר מאוד למשפחה, לחברים, לעובדי הרפת הוותיקים והחדשים. אני בטוח שגם הפרות שבהם טיפלת שנים במסירות, גם הן כבר חשות בחסרונך. מרק דו, חבר טוב. I feel like I've lost a brother. We have been close friends for so many years through B'nai Akiva, Achshara. We shared a house in London together. Here in Israel, we've kept in close contact. You were part of my family and Caroline's family, and our parents adored you. We had so many laughs together, especially in my house in Cardiff. I lived down alone. Before you met Esther, you would spend time at our home in Israel. If I ever needed anything, always call me. You helped us move and paint our first home in Israel. You became religious on Hachshara. I won't forget when your parents told your sister Linda that you would become very religious. When Linda came to meet you at London airport after you spent a year in Israel, every time a Haredi came out, she asked her parents, "Is that Stevie? Is that Stevie?" When you met Esther, you said, "You are the luckiest man in the world." And you had hit the jackpot. You loved her so much. You were content with life and appreciated nature. You looked so beautiful. You took such beautiful photos the last few years. On Chol Sukkot, we were sitting together in your beautiful sukkah. 3 weeks later, having coffee in Natalia. When the war came and you went to Natalia, you could not sit and do nothing. It was not long until you returned to Halloween to work. You were such a hard worker and loved your home and family. Steve. I will miss you so much. You really were like a brother to me. Goodbye, my friend. Easy, נייג'ל לנצמן, חבר טוב. Steven. Sarah Jane told me I had to say something today. I didn't want to. She knows and you know that I don't like speaking in public. But she said so, so here I am. Like when Esther got you to do things you didn't really want to, but you did them anyway, always to the best of your ability.
real reason I didn't want to speak today is because it meant that I had to face up to the most terrible, awful fact that my friend was gone. It's impossible to lose my best friend, my kind, loyal, helpful, easygoing, hard-working, thoughtful, generous, dearest best friend. I first met Stevie in the summer of 1984 when I joined Sarah Jane for Shabbat during the preparations for B'nai Akiva's summer camp. Before the kids came, Stevie was B'nai Akiva's camp organizer and he was also going for Shabbat. So we met up somewhere in London and he gave me a lift in his big van. We hit it off straight away. In true Stevie fashion, he delighted in explaining to me the code of the road that he'd researched, how big lorries flash their lights to each other to indicate when it's safe to change lanes. And when we got there, we put up this huge marquee together. And after that Shabbat there, I didn't see him again until we made Aliyah in September '86 to Halloween. But we carried on where we left off. We just got on with each other. Stevie wasn't married yet, and he basically spent most evenings with us on our couch, inevitably falling asleep, and then letting himself out in the early hours. He had a great propensity for falling asleep on couches, and when awoken would exclaim, I'm awake, and often fall straight back to sleep. Even last Friday night, he fell asleep on the couch in our hotel room. Stevie was a man of many passions. Whatever he did to the fullest extent. He had a beer brewing phase. Stevie's stout knocks you out. Stevie's bitter makes you bitter. When he decided that ago, he transformed his garden into a veritable wonderland of fresh herbs. And he also had a garlic phase until Esther gave him an ultimatum. His interests turned to diets and keeping fit, especially his paleo diet. So of course he went on a 2-year course to study nutrition. And he spent many an afternoon with his homemade workout equipment, not the least of which was smashing a huge tractor tyre with a sledgehammer for hours. And one of his proudest moments was short answering the entire people's list of phone numbers off by heart. Not least was his passion for the Refet and cow sheds. He's been the mainstay of the Refet for the last 23 years in charge of the health of the herd. And ever since the 7th of October tragedy, he's been there every working day to rehabilitate and rebuild the Refet with total dedication. His latest passion was his photography, quickly becoming an extremely skilled photographer, delighting the people with weekly photos which he generously shared with everyone. I really think that he'd finally found his métier and that a bright future lay ahead. He's had a myriad of voluntary tafkidim on the kibbutz, so I'll leave it to others to detail them all, but I can tell you that he fulfilled every one of those jobs with enthusiasm and motivation. And no less important, he did them with compassion and consideration. He was a mensch. We did lots of stuff together like most friends do. Stevie used to say that we were twins, because whenever we went out together to a simcha or wherever, it turned out that we'd each decided separately to wear exactly the same type of clothes. Together with Avi Bravi, Jeremy and Yoska, Ruchi, and Michael and Carol. We even bought things together all the time, either sharing them between our families, like the barbecue, Yes TV and various power tools, or we simply bought 2 of the exact same thing, such as laptops, big tellies and fridges. We bought whiskey together. We extended our knowledge of whiskey together, and we went on 2 whiskey tours together to Scotland. If one of us got a new bottle, we'd tell each other that we had a new bottle. It didn't matter whose house it was in, we shared. I've stayed at his parents' house in England, and I've stayed with Linda on numerous occasions. And we've been neighbours for nearly 3 decades. When we were in COVID lockdown, the Landsmans and the Marcuses were capsule and had Seder night together, with family. We still share a sukkah. And when our families grew, Stevie and I built an extension for the sukkah. So dear Esther, Enav and Abraham, Jonathan and Amit, Shirin and Tani, Eden and Orin, Tushi and Roman, and of course Harold, together with Linda and Gary, Ollie and Hannah. Everyone loves Stevie. He was the brother I never had. Know that the Landsmans will always be there for you. I am so grateful to have had him as my friend, and I don't think I'm going to do without him.
Stevie, the best friend a person could ever have. Someone to laugh with, to cry with, and sometimes just to sit. For more than 40 years, Stevie has been a part of our lives. We both feel that we've spent more Stevie hours than even with our families. When we started going out, Michael and I, Stevie and him lived together, and we were a threesome. We went everywhere together. We went through all his fads, as you've heard, some of them beer making, not so, learning all the phone numbers, as you heard. We used to test him. We used to give him like spots tests to see if he remembered. Eating garlic, as you heard, to test his doctor. Growing hamsters, you haven't heard that one yet. Eating raw eggs. All kinds of weird sports, just to mention a few. As the years went on, we continued to raise our children and grandchildren together. There's so many memories. Stevie always stopped to ask all our children, how are you? Where are you? What are you doing? He knew all of them, where they were, what they were doing. He really cared. And even the grandchildren, in the Corona, we used to have tefillah at the house, and the grandchildren would join. And Stevie would see Adiel's daughter from afar. Rona! So many memories of Stevie, so many memories. And I said to Michael after it happened, I said, not one bad memory, one bad memory. And I'm not saying that because he's gone, I really mean it. Not one bad memory of Stevie. During the Gulf War, we had to go in the room, put the laser van around the door. Yeah. Michael went to the Lord. Stevie, of course, came round to help me. He wasn't married yet. And ended up spending the night because he wouldn't let me open the door to let Michael look in. Every simcha, every crisis, Stevie was always there. What do you need? What can I do? How can I help? Or just to come and sit. Weddings, even when he wasn't doing the job of Achrei Simchot, he was just there. Stevie was just there. Stevie, it's the day-to-day little things that will miss parking my car at the office and going over to see Stevie every morning, asking him how he was and having our morning coffee together. And he used to say to me, you started working already, I finished half a day. Going past his house, and Stevie coming out to say hello every time. In the past 40 years, as you heard before, he fell asleep on our couch as well, but in our house he dribbled. Stevie couldn't resist Mike and Ike's or a good cake or biscuits. Every time we have a whiskey meeting, I promise you, Stevie, or a men's barbecue, we'll have a place for you there. And I promise you we won't charge you. And we'll think of you. We had so many plans for the future. We said when we grow old together, we're going to have a spasmobile each, and I'll rearrange the gears, and we'll go fast and have races round the kibbutz with a whiskey flask at the side. We wish the whole family long life. We're here for you. Harold, Linda, Esther, all the children, Enab, and your family.
Amit and Shir, Eden and your partner, and Tushi and Rana. All of you, we're here for you. We are going to miss you every single day, Stevie. And in the words of a very famous president, Shalom Chaver, Hobo. לסיום אנחנו מזמינים את המשפחה הגרעינית לשאת כמה מילים. מסתבר שהייתי צריכה להיות ראשונה, כי הרבה אנשים לקחו לי. שכולם דיברו שהוא היה אומר, מה מתקשר לאנשים ואומר, אהלן, מדבר סטיגי. דדי, זה אמור להיות דברי פרידה, אבל אני לא יודעת איך בכלל להתחיל להיפרד. גם אמרו לי שאני לא אמורה לגרום לכם לבכות כמו בהספד, שיהיה לכם בהצלחה. חודש כסלו דצמבר הגיע, ופעם זה היה חודש עם הימי הולדת. הדלקת נרות, אולי טיסה לאנגליה ומתנות, ועכשיו זה היה חודש האבלות אצלנו במשפחה. אני עדיין לא מצליחה להבין את מה שקרה, אני מרגישה שאני בחלום. אני מרגישה שזה עוד אחד מהמתיחות הנוראיות שהיית מציע שנעשה כל שנה בקיבוץ בפורים. אני מרגישה שאתה עדיין יושב על הספה ורק צריך להעיר אותך ואתה תגיד, I'm awake. דדי, היית אמור להיות סבא זקן. כשנכנסתי להיריון ואמרתי לו שהוא יהיה לי גרמפה, אז הוא אומר לי, גרמפה? Can I just be Uncle Stevie? אמרתי לו, לא, אתה תהיה גרמפה. היית אמור להמשיך לפתח את התחביב הצילום המטורף שלך, להמשיך לראות את הלב שלך נפתח מול הנכדים, את המסירות שלך בעבודה. הקיבוץ לא יהיה אותו דבר בלעדיך. לא יהיו אקטים של נדיבות מבלי שאנשים בכלל ידעו שזה אתה. לא יהיו מפגשים עם אנשים שאוהבים אותך. לא יהיו פליטות פה מביכות בסיטואציות הזויות. לא יהיו יותר מצבי שכרות בשבת אחרי ששתית, אלוהים יודע כמה וויסקי. תספר בדיחות בקול ממש גבוה. לא יהיו יותר אמירות מעצבנות אלינו ברגע שניכנס לבית כמו shut the door. כמובן, אחרי זה הולכים למקרר, אז shut the fridge. ואז בודקים מה יש בטלוויזיה, don't touch the controls. ואם שמים את הטושי, אז bring back my כיפה. אם היינו עכשיו בבית, בטח המזגן היה ל-30 מעלות חום, וכשכולם מזיעים, היית אומר, oh, just break, right? דדי, הקשר שלך עם יונתן ואיתן, זה הדבר הכי טבעי שראיתי בחיים שלי. אני עצובה שלא יקרה את זה. וגם שרוני זכתה רק לטעימה. מי יעשה ליונתן סיבוב בגינה? מי ילמד אותו איזה קבוצת כדורגל שאף אחד לא אוהב חוץ ממך שצריך לאהוב? מי ילמד אותו את הקללות הראשונות שלו? מי יסתובב בבית ויגיד, no mother, I tell you, she has too much stuff. Oh, I don't say what I do. דני, היית אחד האנשים הכי מצחיקים שאני מכירה. מצד אחד אהבת מוזיקת רוק ודם מטל, ומצד שני ראית באדיקות את כל הפרקים של הקרדשיאנס. מצד אחד
היית חזן בשנה האחרונה כמעט בכל תפילה, והיית מקריא לנו בסדר פסח בדיחות גסות. מצד אחד עבדת בחרא של הפרות כל היום, ומצד שני היית חוזר הביתה ומתעצבן של בלגן ושלא נקי. היה כל כך חשוב לך התזונה והאוכל, אבל תמיד מצאנו חצי קופסת גלידה אכולה במקביל. היית כל כך זהיר ובטיחותי, אבל נפלת בטריק בחו"ל, שברת את היד. כל הזמן ניסית להוציא אותנו מהבית, שיהיה לך בית ריק, ומצד שני כל הזמן שאלת מתי נבוא לבקר, ואיפה אתם? דדי, הלב שבור, הראש לא תופס את מה שקרה. אני מצטערת שלא יכולתי להיפרד. אני מצטערת שלא היה שם מישהו איתך. I'm sorry if I didn't say enough how much I love you. אנחנו אומרים שצדיקים גמורים נפטרים ביום הולדת שלהם, ואתה נפטרת בתאריך העברי שלך, ואתה אכן איש כל כך טוב עם מידות של חסד, ענווה, צניעות, הכרת תודה, מסירות ועשיית הדבר הנכון. נדיר שהתלוננת שלא טוב לך מול אנשים אחרים, אתה איש המעשים שלו מדברים יותר ממילים. אנחנו ילדים גאים בך כל כך על כל מה שעשית בחיים. שעזבת את הבית, את הנוחות, ועלית לארץ, התאהבת בקיבוץ. מאוד גאים בך במיוחד על ההתמדה שלך בשנת האבל ועשיית דברים שפעם היו מקפיאים אותך. מקווים שנוכל להמשיך את מה שעשית. למדתי ממך להסתפק במועט, תמיד לחשוב על הסביבה והזולת לפני שחושבים על עצמך. למצוא משהו שאתה אוהב ולהשקיע בו. לצחוק תמיד גם כשהסיטואציות לא מתאימות לכך. Linda and Grandpa, our heart goes out to you. You do not deserve all this suffer. It's important for us, for you to know that we love you very much. Mommy, היה לכם מערכת יחסים של הבנה, אהדה, תסכול, צחוקים, עצב ואהבה, ובעיקר עשוית שטויות. מצד אחד אתם כל כך שונים באופן, ומצד שני כל כך מתאימים ודומים בהרבה דברים. ואיתך אנחנו אוהבים אותך. הייתי מסיימת בציטוט מאחד השירים שהוא אוהב, אבל ממש הכל עם כללות ומונחים שאני לא אגיד אותם פה. אני אגיד במילים מסר שהוא ממש אהב, אסטה לה ויסטה בייבי, ודדי. היום יש לי יום הולדת. למרות שזה לא עזי, אשמח לברך את כל מי שנמצא פה. שידע לצחוק על עצמו, כמו שדדי אפשר לנו לחכות אותו ולצחוק עליו. אני מברכת שתחבקו את האוהבים שלכם, ושכמו דדי לא צריך להרבות במילים, אפשר פשוט להיות נוכח. זה לא מסתפק שלי. אני בדרך כלל לא מצליח לדבר מי שמכיר אותי בחתונה ערבית. לא יודע אם אני אצליח, אבל אתם תצטרכו להיות סבלניים כמה שאפשר. דדי שלי, מספר אחת בכל העולם. אני לא מצליח למצוא את המילים הנכונות, לא מצליח לחבר כלום.
איך הם בכלל הרושמים מצוות, איך קובעים את מה אומרים. יש לו ככה בדברים להגיד, איש שגדע. איך בכלל אפשר לחשוב על זה שאני קובר אותך, אני הולך להגיד עליך קדיש שנה שלמה. דדי, אני לא מהכלא, ואני נמצא בסוג של חלום. דדי, את הדמות שלא הייתה, לא תהיה כמוך בעולם. איש שהשם שלו הולך לפניו, וכל דבר שרק נגע, בעלת צמחות, אחראי תורנויות, אחראי נהלי בטיחות, דואג לכולם שלי, כולם, כולל העובדים שלא מאמנים, בעלת חברים, בעלת בנים, עוד המון דברים שרק עשית שאני בכלל לא יודע. כשהייתי ילד, הייתי מגיע איתך לרפת ולתחמיץ. כל פעם היו שואלים אותי, מי אתה? הייתי אומר, אני הבן של סטיבי. כולם ישר היו אומרים, זכית, פשוט זכית, באבא מושלם. דני, אני רוצה להגיד לך תודה. תודה על ההקלטות של אקסלם שהיית צופה איתי. כל משחק. ומזכיר לי שיש משחק. הייתי אומר לך, אני מגיע, רואים על הספה, והיית רואה איתי כל המשחק. גם אם לא היית רואה של ארסנל. תודה על המתנות, על כל המתנות. בנו שלי, בנו בהאוז, כל מה שהבאת. תודה על מי שהיית, איש צנוע, מסתפק במה שיש לו, ודע לוותר תמיד בסדר. ידי, אני לא אשכח את הרגע שסיימתי גוף קצינים לב. ישר מותם בטקס, ישר רצתי אליך, פשוט פרצת לו. איך יש לי התרגשות? אבל אני חושב שזה משהו שהוא שלי ושלך. שנינו רגישים מאוד, בוכים המון, והכל, בסרטים, אנשים של דברים אחרים פשוט בוכים מהכל. לא כולם יודעים את זה. לא כולם רואים את זה עליך, אבל היית הכי רגיש שיש. דדי, אני לא אשכח. דדי, ארוחות שישי ושבת. זה הדבר הכי מצחיק שיש בבית משפחת מרקוס. מי שלא היה לא יבין. אמיתי, מי שלא היה לא יבין. אני חושב שכיתת הכוננות, מי שהיה לך בחודשים האחרונים, או בכללי חברים קרובים שהיית איתם, ידעו בן אדם מצחיק וקורע, פשוט ענק. פשוט מצחיק. דדי, תהיה חסר לי בתפילה. לעזור לי, שאני שואל מה עושים עכשיו? או איזה עמוד אנחנו? היית עוזר לי תמיד. כשהייתי ילד, וגם עכשיו, שאני לא יודע, יש דברים שאני לא יודע, היית אומר לי הכל. עדיין אני לא מאמין שהיית חזן במשך שנה שלמה, שחרית, מניחה בערבית, פשוט מטורף. צבת לי עכשיו רף גבוה, אומר כל דבר, וטוב שם. עד היו לך טרנדים, התחלת עם הכושר, פטיש 5, מגלגל על הטרקטור, שם הייתי איתך. לאחר מכן התזונה, עם הצומות המטומטמים האלה, לא היית אוכל כלום, שותה מים עם מייפל, ניקוי רעלים ומיצים ושייקים סגולים וירוקים וכתומים וכל ציוד הישרדות וים סבייבה ובייק גריל ואני הולך למכתש. תגיד למאמי שהלכתי. ואחרון הצילום שאתה כל כך אוהב. אני ושיר תמיד היינו לעצמנו שאולי הצילום זה לא הטרנד, שזה בא והולך, שהוא יהיה איתך בנצח. משהו שותף להכל שהיית והכל 100%. והכל היית. כולם יודעים את זה. כל החברים, כל הקיבוץ, כולם. כל החברים שלי תמיד אומרים לי, אבא שלך, תותח, רעל. פשוט, אבל תותח. כל דבר שהייתי מתייעץ איתך, היית אומר, יהיה בסדר, אתה תצליח, תחשוב חיובי ושם זה נגמר. אז הייתי הולך למאמי ואומר לה, למה אתה דיקה? למה הוא לא מבין? למה הוא לא מביע איזה רגש? עכשיו אני מבין שזה היה המוטו שלך בחיים, לתת לי ביטחון, לזרוק אותי למים, ולהצליח לי בגדול. איך עוד דבר? חשוב לי להגיד לך כמה דברים שחשוב שתשמע. הראשון, אני אשמור על מאמי לעולם, והכל. אני אשמור עליה.
2, אני אחליף אותך בתור מנהל הבנק ציון. אני אהיה אחראי על הבנק ציון, מעכשיו אני אהיה אחראי על הבנק ציון. די, לא תרצה. אני יודע שלא תרצה. אני אקים נקודה לזכרה ברפת שלנו, יחד עם אבי, ועם כל מי שיבוא לעזור. הרפת שלנו, הרפת שלך, שהם ככה. אני אחנך את הילדים שלי כמו שחינכת אותי יחד עם שיר. ומבטיח לקחת את מוטפות, להיות איתך תמיד. ולכל מי שהיית, מה שעשית בשבילנו כמשפחה. דני, אתה הכי הופך אותי לבקש. אני מבטיח לקפוץ ביום שישי, לפני כניסת שבת. להגיד לך שבת שלום. אני אגיד כמה דברים לפני שאני אגיד את המשפט האחרון. תראה כמה אנשים נגעת. טווח קצר, כל מי שפה. נגעת בהמון אנשים, כולם רוצים להגיד לך שלום. אני מבין שפה צריכים לנסוע בכל העלומים ישר, ולא כולם יכולים להגיע, אני מבין. חשוב לי שתתחשבו לצוות של הקבורה. תנו לאנשים כמה רגעים להיפרד עם דלי. אם זה 5 דקות, אם זה 10 דקות. שאני אוכל להגיד שם לאנשים בשבילו. כבר רוצה להגיד לכולם שם, לכולם. אני מבין שאנחנו צריכים למהר ולעוף על רכבים ולנסוע לעלומים, אני מבין. אבל תנו לנו את הרגע הזה, שאנשים יבואו להגיד שלום לסטיבי בפעם האחרונה, שלא ראו אותו הרבה זמן. זה סופר חשוב, סופר קריטי. לי, לנו כמשפחה. ולא בטוח שלא. דלי. ולאבי. I promise I will be for the family every way, every time for you ותמיד. דלי שלי ורק שלנו. מי המאמין שהילדים שלך בגיל צעיר יצטרכו לקבור אותו? דדי, אין פה אחד שעומד כרגע ולא אוהב אותך ולא הכיר אותך ולא הצחקת אותו. דדי, אתה נתת את כל החיים שלך על הקיבוץ מגדש, חיי בטיחות, לוועדת צמחות ורפת ולמון. הרפת היא הבית השני שלך. בתקופה האחרונה, בחודשים האלה, אתה פשוט נתת את כל הלב שלך לקיבוץ הלאומי, ובסוף הלב שלך נשבר. שברת את כל הקיבוץ לרסיסים. דני, היית בן אדם כל כך מיוחד שעושה את כל הדברים בתמימות ובשקט. היית בן אדם כל כך חזק ששום דבר לא שבר אותך. ביום הכי מיוחד, שלי ושל רונה בחתונה, גילו לך בבוקר אבנים בקריות. לא רצית לספר לנו, לא רצית להרוס לנו את היום. רק למחרת בבוקר, נפלת לבית חולים לטפל בזה. כי כזה היית, עושה דברים בלי להגיד להם. דני, המשפחה שלנו קבועה. דני, לפני כמה נגיד קדיש שלנו שלך, ועכשיו אנחנו אומרים עליך קדיש. בשבת האחרונה, החברים הכי טובים שלך חגגו לך יום הולדת עם וויסקי כמו שאתה אוהב. ובסוף זה הסוג של פרידה ממך. דדי, בתקופה האחרונה, החברים שלי ועוד המון אנשים אמרו לי שהם כל כך נהנו לשבת איתך בחמם, שאתה מצחיק אותנו ועושה מה שצריך. ואנחנו שמחים שבתקופה האחרונה היית עם אנשים שאתה אוהב והצחקת את כולם. דדי. אני לא יודע איך אפשר להיות בחמה שאתה כבר לא נמצא שם יותר. דדי, כל תמונה שלך יותר יפה מהשנייה. דדי, אתה פשוט מלאך ואנחנו אוהבים אותך.
כולם, מה שאתם רואים, משפחת מרקוס. אמא שלי אישה חזקה. אני אישה חזקה, אם לא הכי חזקה בקיבוץ. דדי וממי, תמיד היו עוזרים לכולם לפני הילדים שלהם. אני אומר לכם את זה בוודאות, אמא שלי, ממי, תמיד היה שם את האנשים לפני המשפחה שלו. אין מה לעשות, זה האמת. אני רוצה להגיד לכולם משהו. גם לזה שאמא שלי נראית חזקה, מחייכת והכל, צריך לעטוף אותך כולם, אני אומר את זה לכולם, לא רק אנחנו, כל הקיבוץ, כל החברים, כולם צריכים לעטוף את מה? כולם. לעטוף. זה לא יהיה פשוט. זה המשימה שלנו עכשיו רואים? משימה שלי. זה מצחיק וזה בסדר. טוב, הוא כבר ריגש אותי עם הקטע הזה. דווקא בדיוק דיברנו על זה, שבזמן האחרון סטיבי למד לחבק, כי ברור שהוא ידע לחבק אותנו, אבל התחיל גם לחבק אנשים, חברים שהוא ראה אותם. אז אני כבר אבקש שאנחנו נסיים, שכל אחד יחבק אחד לשני, כי זה יעזור. ובלי התנצלות, אני אדבר קודם באנגלית, כי זה השפה שלי איתך, סטיבי. Stevo, Magnevo. It wasn't meant to be like this, but it is. You're over there, but not really. For me, you're where you always are, right next to me. And as is usual for us, I'm doing the talking. And you are quiet. But your warm smile radiates, and you are proud of me, and you support me. I'm gently reminded, excuse me, ad-libbing as we go along, when we used to go to weddings and similars, as soon as we got there, he said to me, start saying goodbye. You knew we would be married. Confidence, such bitachon. Easy for you, and it took me a while to discover your amazing personality and character. What won me over was your incredible sense of humour. You made me laugh while helping me move house, and you've been making me laugh ever since. We laugh at each other, and we laugh at ourselves. And so much of who you are is thanks to Harold and Shirley, who brought you up with the right values, who loved us both and totally accepted me into their lives and gave me another sister, Linda, who has always absolutely adored you and our family. I'm so grateful that you're here today, Linda. Stevush, you and I are opposites. I love dancing and partying. You love quiet, chill time. I'm chaotic and often leave things to the last minute. You are focused and organised. I am always late. You are always on time or even early. I am overly optimistic. You are a pessimist. A perfect partnership. We make it work. I agreed to live in your dream home, Kibbutz Aronim, and you agreed to give me the space to develop my career and my social life. Your friends became my friends, and my friends became your friends. And we made new friendships. By far, our best achievement are, as you have all witnessed today, and you know anyway, our magnificent children. Einav, Amit, Eden, and Tamir, Tushi. Together we brought them up by laughing, by annoying each other, by encouraging them, supporting them, and thanks to you, there was sometimes food in the house. They all share some of our qualities, and they have all secured healthy, loving relationships of their own, which is a tribute to us. Doll. Life
with you is an adventure. You introduced me to so many things. I attended heavy metal concerts, admittedly with earplugs, and developed a love for AC/DC, Iron Maiden, Tom Petty, Aerosmith, Sabaton, and many other rock bands and musicians. You introduced me to the neti pot, the squatty potty, trigger points, five-fingered shoes, bridging, excellent teas, buffs, which is what we're wearing today. You taught me how to order coffee, and you solved all my technical problems on the phone and on the computer. You also prepared me for any survival scenario. I now know what to do if I am strangely attacked by a grizzly bear or a snake. And your recent gift to me was a special knife that cuts through a seatbelt should my car fly off a bridge while driving across a river, thus enabling me to escape from the car. Fact is, Stevie, you are always looking out for me, keeping me safe, keeping us all safe. And as with everything you do, you give 100%. You just don't know how to give any less. I have in my pocket your EDC. Do you know what that is, guys? Everyday carry, something else you taught me. And you always had in your pocket exactly what I need. You even brought me cream once when I had muscular pain, imploring me to use it. And as I opened the tube and started smelling it, you declared, "Work's a treat on the cows." These are known by all: honesty, integrity, loyalty. You're simply not able to lie. Your nostrils flare, and you mumble what you're saying. It just goes against your nature. You rarely get angry, and when you get angry, you don't stay angry for very long. And as you always told me, I'm the easiest person in the world. You used to say, why complicate life? And I'm a therapist, I know about complications. You focus me, you ground me, you understand me, and you totally love me. You love the children, the grandchildren. You love your dad, you love Linda, and all the extended family. And you love Watford, good whiskey, being with friends, exploring the world, photography, aluminium, heavy metal. I can go on and on and on. And my heart today is not broken, because my heart is full, because I have you in my heart. Because we did say I love you to each other. We did talk about our family, and we did talk about lots of things. We made everything fun. We traveled, climbed mountains together. We swam through caves in total darkness. We met interesting people from all over the world. We flew to Everest together, the highest point on earth. We dipped into the Dead Sea together, the lowest point on earth. And we laughed and we laughed and we enjoyed everything. Shut up with the family, working on our gardens, socializing, shopping, flying to Bushy, watching TV. We embraced life together. The last time we flew back from London, we were somehow upgraded on the plane, and we acted like a couple of kids. We thought we were going to get caught out any second. It was just easy, but that's how we were, always a little bit childlike. And maybe you've noticed, I've started speaking about you in the past tense. There it is, Stevie. Time to say goodbye. A scenario that I was not prepared for. But I take with me that it's Hanukkah. Nes Gadol Haya Po. You are my Nes, Stevie, my miracle. And I thank God for you. And I remember you standing with a broken arm in Vietnam, filming me as I flew into the sky. You had to stay behind, an experience we couldn't share, although we planned to fly together. And I'll keep flying, Stevie. And you'll be watching from above, filming, directing, together with our kids and our grandchildren, who I know will make sure that I won't fall. I love you, doll. ובכל זאת, קצת בעברית. כן. ואני לא יודעת אם תגני פה או עברית, אבל זה עברית שכתבתי, וזה מן הסתם יהיה כל הטעויות שלי. אני גם לא אתרגם כל מה שאמרתי באנגלית. כמו שאנחנו למדנו עברית, אתם תלמדו אנגלית כדי להבין. ואני יוצאת מהנחה שהדוברי העברית
כאן הם בעיקר מהלאומים או קשורים איזשהו לסטיבי דרך עבודה, ואתם מכירים אותו היטב, ואתם יודעים כמה בירכו אותי לקבל אותו כבן זוג. סטיבי בן אדם קשה, אחראי, מסור, נאמן, נחמד, כל דבר שעשית, עשית ב100% מעצמך, בעיקר סטיבי, היית מצחיק. אמרו לי, ואני מסכימה, שלאף אחד לא היה משהו שלילי להגיד אליך. פשוט, כמו שאמרו עוד לפניי, היית מנץ'. נהניתם ממה שעשית ולגמרי השקעת את הנשמה שלך. בעבודה כמובן, אבל גם בתפקידים שלך לקחת. אני זוכרת איך שאתה היית מסביר לי, שבתור רכז שירותים, סליחה, רכז שמחות, שהוא גם היה רכז שירותים לדעתי, אבל בתור רכז שמחות, כמה שזה היה חשוב לשבת עם כל משפחה, ובאמת להיות קשוב, לדעת מה הם בדיוק רוצים. ואם היו להם בקשות מיוחדות, אתה תפתור את הבעיה, אתה תיתן להם את השמיכה. לא סתם השם שלך זה שמחה. אתה נתת לאנשים להגשים את השמחות שלהם. ובאירוע עצמם, תמיד הלכת מוקדם, כי חשבת בתורנים, סיתרת את כל הכלים והיה לך לוז, כדי שהם ידעו מה עליהם לעשות. והיית אומר לי, חייבים להתחשב, הם עובדים מאוד מאוד קשה. והתשוקה שלך לצילום. כמובן שגם לזה נכנסת במוטיבציה גבוהה. כל יום שחזרתי מעבודה, גיליתי אותך יושב על הספה עם הלפטופ על הברכיים, ואתה לומד דרך הטלוויזיה על איזה עריכה, על צילום, ובהתלהבות, עוד לפני שאני בכלל נכנסת, אומר לי, בואי, אסתר, תראי את זה, תראי מה למדתי, מה עשיתי. ורק הייתי מוכן שאני אשב לידך על הספה, ואז ידעת שאני לגמרי איתך. וזהו סטיבי. יותר אני לא אשב לידך. לא אסע איתך ברכב ולא אטוס איתך. אני לא יודעת איך. אבל אני יודעת שאני אהיה בסדר. כי ילדים המדהימים שלנו ידאגו לי. כמובן גם נדעה. לא, ובעיקר לצחוק. תודה לכם קהל ולחיים. שאתם תהנו ממה שאתם עושים לראות בטלוויזיה, תהנו מזה. תפנו זמן ודרך לאיזשהו תחביב ולמידה, ותיכנסו לזה כמו שהוא נכנס, פול. תהנו מהדברים הפשוטים והבסיסים בחיים, ותתייחסו אחד לשני עם כבוד. אני אומר לכם, אין מישהו מהילד מהגן, שגם פעם אחת מישהו שאל אותו למה הוא מדבר מצחיק, שהיא נעשתה דיבר מהמון. ואנשים מבוגרים, כולם אמרו שהוא ידע לעשות את הדבר הנכון. ואם אתם לא יודעים מה זה הדבר הנכון, do the right thing, אז תבדקו, תלמדו, תשאלו, what is the right thing to do? That's what being a man is. ככה סטיבי היה. תודה, חיכית לי, ותודה כל מה שהיית בשבילי, ואתה עוד תמשיך להיות. בבקשה, אחרונה, חברים. דרך הביתה. תפתחו את הפלאפון שלכם. תיכנסו למוזיקה שסטיבי אמר, ובאמת מוזיקה שאתם לא מכירים. זה איין ליידן, זה ACDC, זה סבתון, זה טום פטי, זה מדהים. תכירו קצת את העולם הזה. הייתה לנו אופנומים להגיד סוג של בדיחה, אבל אין מה לעשות. שאתם זוכרים, אנשים מקיבוץ הלווית שבאתי נפטרה והיה שיר בהלוויה, אני לא זוכרת את השם של השיר, אבל היה שיר. סטיבי עמד לידי ואומר לי, דווקא נראה לי נחמד שיש שיר וזה. ואז הוא בחר שיר, הוא אמר, זה השיר שאני רוצה שתהיה בלוויה שלי. ומן הסתם זה שיר של בערך 26 דקות. אז לא, היום אנחנו לא נשמע את השיר, אבל אלה שכן בנים איתנו, אנחנו נשמע את השיר שבשבילי ממש מביא את סטיבי בחיים, שזה של אירוסמית, של הסרט המגן. סטיבי, כלפי חוץ, היה משחק אותו איש חשומח, אני יודע, אני זה, אבל בפנים היה רך. כל פעם שרואה ארמגדון עם אחד מהארדלס שלו, ברוס וויליס, כל פעם שברוס וויליס היה נפרד מהבת שלו שהולך להציג את העולם, סטיבי היה כל פעם, לא משנה.
say, I can't say goodbye. But I feel you, I see you, and I. Now it's probably something like tongue checkers. המשך מסע הלוויה יהיה בעלומים, אבל רק למשפחה המצומצמת. לכן זה הזמן כרגע להיפרד במשפחה המצומצמת. אנחנו נאלץ להיפרד מהמסע הלוויה ונלווה את סטיבי עד למשך. Well,